just trying to get by. Some people like that hurt. Some just rather say goodbye. Bye. Hold on, wait a minute. Feel my heart's intention. Hold on, wait a minute. I left my consciousness in the sixth dimension. Left my soul in his vision. Let's go get it. Let's go get it. תגידו, שומעים אותי? Why you don't seem to יואו, וואלה, הגעתי אחוז שאמרו את הצ'טוס, אני לא יודע איך מנהלים לייב באמא שלי. And why do I seem to רציתי להעביר לסצנה הזאת, אחי, אני תמיד מרגיש מובך, אני מרגיש שאני צריך להכין את עצמי מנטלית. מה איתכם, צ'אט? תחיית המתים באמא שלי, צ'אט, אם הייתם שומעים מה עברתי בשבועיים האחרונים,
זה שאני בכלל מדבר איתכם אחי ומסכסך איתכם, וזה שעליתי ללייב אחי זה באמת חיית המתים. מישהו רשם לי בצ'אט כאן יהיה צדק שהוא אמר We weren't supposed to make it past 25. כל יום שאני קם בבוקר אני מודה לאלוהים אחי, החיים בגיל 27 קשים צ'אט. החיים קשים אחי, עוד שנייה אני בן 30 באמא שלי. אם אני קורא את הצ'אט עכשיו אני בטוח שהכל זה דיכאון אחי באמא שלי. קיצר, מה איתכם חבר'ה? מה זה? מי שלח לי את השיר הזה? שיר לנרקומנים אחי באמא שלי. קיצר, מה איתכם? תגידו שומעים אותי סבבה? תראו את המיקרופון החדש שלי. איזה קומפקטי וחמודה. רוטן T-USB מיני. וואלה, נשמע שייך למיקרופון. תגידו שומעים אותי סבבה? אני אוהב להחזיק אותו גם כי הוא קטן, אני יכול גם לנתק אותו. קיצר, מה איתכם חבר'ה? וואלה, אני מרגיש כאילו באיזה סרטון ביוטיוב אחי, כאילו אני בא לעשות פודקאסט. דון, מה איתכם? וואי אחי, הוא נעים לשפתיים גם. הוא כיף כזה. הוא גם לא מלא רוק יותר ומחלות. אחי, מה זה השיר? איך מחברים את זה בחזרה? אחי, אין לי מושג, זה כאילו הסטנד, אתם רואים? כאילו זה אמיבו? ואז זה מתחבר לזה עם ה... צריך לסובב את זה? כאילו, איזה אוטיסטי זה אחי, לא הבנתי. לא יודע, מיקרופון, מה זה חמוד? תגידו, שומעים אותי טוב? אני צריך להסתכל על הצ'אט, אני שואל אתכם שאלות ואני בכלל לא עונה. מה איתכם חבר'ה? וואלה, התגעגעתי, אולי אישית אחי, תודה רבה על כל הסאבים. חבר'ה, אין לי יום הולדת, היה לי יום הולדת ב-15. תגידו, אני מדבר יותר מדי קרוב למיקרופון ככה או שאני צריך להתרחק? כאילו, האם ככה זה בסדר? מה איתכם חבר'ה? התמונה של יקיר הרגה אותי. איזה תמונה של יקיר? קיצר צ'אט, תקשיבו, שבועיים האחרונים באמת, עבדכם הנאמן עוד שנייה מת אחי, קיבלתי טיפול תרופתי לא טוב, אבל עוד מעט אנחנו נגיע לזה, אני אתקן אתכם, בטח אתם רוצים את כל העדכונים, אתם מתים על העדכונים. באיזה 3 אשפוזים אחי, איזה של 2 רופאים אחי, שבועיים אחי, הונשמתי כמו איזה בן זונה אחי, הייתי בטוח שאני באמת הולך למות שאמרתי זהו, כאילו חלס. כן חבר'ה, לא סתם לא שידרתי, הפעם באמת יש לי תירוץ טוב. כי אתם מתים. מצחיק שאתה רושם את זה וקוראים לך ישו. קיצר, מה איתכם חבר'ה? וואלה, התגעגעתי, הרבה זמן לא היה לייב. עושים קצת מוזיקה וייבית. וואלה. תגידו, יש פה אנשים שאוהבים תקן? תקשיבו, אני מה זה הייתי ילד של תקן? ראיתי דברים על תקן 8, החלטתי פשוט לקנות את זה על הזין. נראה לי היום אנחנו נעשה תקן. קיצר, מה איתכם צ'אט? תגידו, שומעים טוב? אתם יכולים בבקשה לענות לי על השאלות המזדיינות שלי לפני שאני סוגר את הסטרים? משבר גיל 30? חכה אחי, לא עברתי את משבר גיל 27, קודם כל נגיע לזה. יש 27, יש 28, יש 29. אולי שיט אחי. אבל בסדר, בתכלס אני מרגיש שכאילו ספציפית 26 זה הגיל שאולי כאילו כלכלית והקריירה וכאילו זה השנה שהיה לי הכי גרוע בקטע הזה, אבל אני תמיד אומר את זה שזה הגיל שלא יודע, הכי מנטלית אני מרגיש שהתבגרתי, השתניתי אחי, הבנתי מה באמת חשוב בחיים ומה אני רוצה מהחיים המזדיינים האלה. זה בעיקר כסף. כמו כולם, אתה כל הזמן שובר לי את הלב, למה? מה עשיתי אחי? וואי, באתי באמת לשבוך את הלב, באתי להגיד שאתה סתם עוד שם בצ'אט, אבל זה לא נכון אחי, כל אחד פה בצ'אט גברי אחו שרמוטה. מה איתך עמית? מה איתך תאפוזי? וואלה צ'אט, התגעגעתי להיות אתכם. וואי אלוהים אחי, גם אני בקושי מצליח לנשום, אז תסלחו לי אם אני קצת חוסך במילים. קיצר, תקשיבו צ'אט, מי שלא זוכר לפני שבועיים מתי הלייב האחרון? בראשון? לא, בראשון לשני. הלייב האחרון היה בראשון לשני. קיצר, פה צ'אט, עשיתי את הלייב האחרון, סבבה? אחרי שהיה לנו איזה רצף מטורף של איזה 10 לייבים ברצוף, הרגשתי שאני בתוך זה אחי, שאני מצליח לחזור לעניינים אחי. אתם יודעים, עברתי לדירה החדשה, אני מצליח סוף סוף איכשהו לשדר מהמקום הזה, כי אתם יודעים, זה גם לקח לי קצת זמן להתרגל למקום החדש אחי, ולחשב את זה הבית שלי אחי, ועוד יותר החדר של הסטרימינג שלי שבו אני צריך לצעוק ולקלל ולהתנהג כמו בבון אחי, ולצפות שהשכנים החדשים לא יתקשרו למשטרה. קיצר, עזבו שטויות. קיצר, מתישהו פה אני... תגידו, אתם רואים בכלל? אתם שומעים? הכל בסדר? אני לא יודע... וואי, צ'אט באמא שלי, אני כזה חסר ביטחון, אני בטוח שאתם רואים מסך שחור אחי ואני בכלל בשידור. תעשו לי ככה אם הכל סבבה. תודה רבה על כל התרומות והסאבים, אני תכף אקריא את זה. אני רוצה גם לגעת בזה בקרוב כי יש משהו חדש בטוויץ' שאני רוצה לדבר איתכם עליו. אבל תודה רבה על כל התמיכה, שאת באמת אוהב אתכם. היה לי יום הולדת ב-15. אין לי יום הולדת עכשיו, תפסיקו לרשום לי מזל טוב עכשיו אחי, לרשום מזל טוב בדיליי לדעתי זה מזל רע, לא?
בעצם לרשום מזל טוב לפני זה מזל רע, אם לרשום מזל טוב אחרי זה גם נחשב מזל רע? וואי אחי. אימא'לה. קיצר, מתישהו כזה בחמישי, ואז שישי שבת אני לקחתי הפסקה, כי אמרתי חלאס אחי, כמה אני יכול לשדר כל יום אחי, מה אני בן אדם, מה אני סטרימר נורמטיבי אחי, משדר לכם כל יום אחי 365 שידורים בשנה. קיצר, איפשהו פה כזה, לפני שבועיים כזה, יום ראשון שני, פתאום התחיל ללחום אחי. וואי, נראה לי מתחיל ללחום עכשיו אחי, באמא שלי. וואי אחי, אני לא יודע אם אתם שומעים אותי גם טוב, אני אוכל על זה תסביכים, אני כזה חסר ביטחון עצמי, אני לא יכול להמשיך את הלייבסטרים אחי. פשוט להחזיק את המיקרופון או להשאיר אותו ככה? כזה אוטיסט אחי. באמת לא הייתי צריך לעבור את גיל 25. קיצר, יום שני, כולי חום אחי, זה מרגיש לא טוב, כאבים פה אחי. לא הבנתי מה קורה לי, הייתי בטוח שיש לי איזה דלקת, התחלה של דלקת גאון, כי הרגשתי כאילו כל הצד הזה כאבים ונפוח ונזלת, ואתם מכירים את כל התהליך המצריח הזה. קיצר, אני הולך למוקד, אגב בדרך למוקד איזה ילד כמובן שאמרתי לו לא, כי אני פאקינג לא מרגיש טוב אחי. בדרך כלל אני גבר אחו שרמוטה, בדרך כלל אני כן מסכים לתמונות, אבל סתם לא היה לי כוח לזה אחי. הלכתי שיא הקור אחי, בדרך למוקד אחי, בא לי להתאבד. קיצר, אני מגיע למוקד אחי, קודם כל שונא ללכת למוקדים אחי, באמת אנשים שם עובדים יותר לאט כמו בית מרקחת של מכבי. אני נכנס, מגיע איזה רופאה, ממסג'ת לי את הגרון אחי, חרקת אותי עוד שנייה, אומרת יש לך סינוזיטיס. אמרתי סבבה, מביאה לי כדורים, מביאה לי איזה אנטיביוטיקה, זה נקרא מוקסיפן, מביאה לי כל מיני דקסמול, כל מיני חר כזה, אתם יודעים להעביר את זה, כאילו אמרתי יאללה סינוזיטיס, יש לי את זה כרוני, מאמא שלי, מי שלא יודע, כל הסינוסים, כל הסחוסים אצלי באף, דפוקים אחו שרמוטה, גם אני, גם אחותי עברה איזה ניתוח בצבא ברם 2 כדי לפתוח את הסינוסים, בסוף זה כאילו, הניתוח לא עבד, כאילו זה חזר לה למצב הקודם. קיצר, אני סבבה יום-יומיים, כאילו אני מרגיש סבבה כזה, אתם יודעים, לא הכי טוב, אבל בסדר, תקין כזה. עוברים יומיים צ'אט, אני קם בבוקר, כולי לא מצליח לנשום, אחי, כאילו אני מרגיש שאני כן מצליח לקחת נשימה, גם תחשבו איזה תסביך שאני לוקח מהמשף, אחי, הריאות שלי נפתחות ואני עדיין לא מקבל להעביר כאילו לריאות. נסה לנשום, לא מצליח, נסה לנשום, לא מצליח, משתעל, לך אחי, חומה, צהובה, ירוקה, כאילו כל החרא אחי. באמת, היה לי יציאות כאלה מגעילות אחי בשבועיים האחרונים, אלוהים משמור. אגב, לא ישנתי איזה שבוע, שזה גם, כאילו, בלית ברירה, כן, אני מרגיש שאם הייתי ממשיך לעשן אחי, בכלל הייתי בעולם הבא. קיצר אחי, אני לא מצליח לנשום, באמת, אני אומר לעצמי, what the fuck, מה קורה לי? גם, שמוע, אני כבר לוקח יומיים שלושה אנטיביוטיקה, אחרי יומיים שלושה אתה אמור כבר להרגיש טוב, עדיין יש חום, עדיין יש שיעולים, עדיין יש לחות, אבל הקטע שהכי הציק לי זה שלא הצלחתי לנשום. קיצר שוב, הולך למוקד כמו איזה בן זונה. נכנס, מחכה לתור שלי, נכנס לאחיות, פתאום לא יודע, בא לה איזה רופא ערבי אומר לי, יש לך אסתמה! סתם בודק אותי שנייה, יש לך אסתמה! כאילו אני בקושי מצליח לנשום, כאילו אני יודע שיש לי אסתמה, לא מטומטם. קיצור, הוא שלח אותי כזה לצד, רצו לעשות לי כאילו אשפוז, כאילו כביכול עשו לי שם אשפוז יום. לקחו אותי, עשו לי מכשיר אינהלציה, אגב מכשיר אינהלציה, זה היה החבר הכי טוב שלי בשבועיים האחרונים, אחי, כל פעם אני מדליק את זה, שמעו איזה רועש זה. יש לי עוד איזה יומיים לעשות את זה גם, כמו איזה בן זונה. לא, אבל זה באמת הכי עזר לי. קיצר, אני הולך שם, אני עושה שם את הבדיקות, אחי, חום אין כל כך, כאילו... חום לא עבר לי מעבר 38, אבל מה שהיה מפחיד צ'אט זה שעשו לי סיטורציה, מי שלא יודע מה זה סיטורציה, זה אם אי פעם הלכתם לא יודע, לאחות או משהו, זה כזה, זה קליפס ששמים לך באצבע, ובתכל'ס זה מודד את האחוזי חמצן שיש לך בדם, אתם מבינים? אני לא מאמין שאני בלייב צ'אט באמא שלי, שידרתי שבועיים, אחי, אני מרגיש כאילו אני באיזה מטריקס או משהו. צ'אט, הכל סבבה, להמשיך לדבר? אני מרגיש כאילו אני אוטיסט או משהו. לא מתייחס אליכם מספיק, מה אני עושה לא נכון בלייב הזה? חוץ מלנשום כמו שצריך. כן? תעשו לי ככה, תעשו ככה, שהכל בסדר, שאני אדע. קיצר, אני בודק את הסיטואציה, עכשיו בואו אני אספר לכם מה זה סיטואציה נכונה, כאילו סיטואציה זה אחוזי חמצן בדם, יש לכם דם ושם יש אחוזי חמצן, סבבה, והאחוזים התקינים זה בדרך כלל 99, 98, 99, בתכל'ס אמור להיות לך 100% סיטואציה בדם. אני בודק, היא אומרת לי תנשום, אני מנסה לנשום עוד שנייה, מתמוטט להם שם, היא בודקת 93,
מי שלא יודע, מתחת ל-92 זה מסוכן אחוז שרמוטה. זה אומר שאתה צריך ללכת לאשפוז בבית חולים, שאגב הציעו לי מספר פעמים ללכת לאשפוז בבית חולים, שאני לא יודע למה אני צריך את זה אחי, זה היה אחד המטומטמים אחי שהציעו לי את זה. קיצר, אני הולך עושה את האינלציות, אחרי זה אני עושה את האינלציה, בודקים לי את הסיטואציה שוב, 93 או 94, בום, הרופא המבסוט, כאילו הוא נתן לי טיפול מטורף. לדעתי מעל 95, כאילו מתחת ל-96 זה לא תקין, ומתחת ל-92 זה כאילו מסוכן אחוז שרמוטה, אתם מבינים? אז הייתי בין החיים למתים בייסיקלי, כאילו גם אני זוכר שהייתי איזה אחד שאחרי זה נבדק, היה לו 90% סיטואציה, חיברו אותו למסכת גז, אמרתי לעצמי עוד שנייה זה אני באמא שלי. אחרי זה הם הציעו לי, הרופא בא אליי, קודם כל הוא מציע לי זריקה בתחת, התפקעתי לו מצחוק, כאילו הוא כולו מקצועי כזה, אתם יודעים, כאילו זריקה בתחת זה דבר זה דבר שקיים אחי, זה מצב רפואי, זה טיפול תרופתי שנותנים, כאילו הכל בסדר, הרבה אנשים מקבלים זריקה בתחת, אבל זה כל כך יצחיק אותי דבר כזה, כל החמצן שלי בריאות, אני הוצאתי את זה מהצחוק אחי, אמרתי לא, מה פתאום זריקה בתחת אחי, למה אני צריך את זה, רוצה לתת לי זריקה של סטרואידים, אני ערף? אמרתי, למה אני צריך את זה? אתם יודעים איזה כואב זה זריקה בתחת? כאילו באותו רגע זה לא כזה נורא? אתה שבוע לא יכול לשבת על התחת, אחי, באמא שלי. זה מה שחסר לי, שזה הרבוש, אחי. קיצר, לא יודע, אני מרגיש שגם קיבלתי טיפול, מה זה גרוע? כאילו, באמת, הוא לא בדק אותי, לא שלח אותי לצילום, אחי, לא בדק אותי עם הסטרפטוקוקוס, לא עשו לי משטח, לא, כאילו זה, אתם יודעים, נתנו לי טיפול בשקל 90, אמר לי, קח עוד חומרים לאינלציה, אתה מקבל כבר אנטיביוטיקה, לך הביתה. אמרתי, סבבה, כאילו, בטח אני מקבל אנטיביוטיקה. אולי בגלל שאני מקבל אנטיביוטיקה וזה, אז הם לא רוצים להביא לי עוד טיפול. הביאו לי גם כדורים לסטרואידים לפני זה, כאילו, באמת שאם אני מראה לכם את כל התרופות שיש לי פה, אתם חושבים שאני איזה בית מרקחת. אין לי אוויר, אחי. עכשיו יש לי 94% סיטורציה באדם באמא שלי. קיצר, אנחנו הולכים משם, מגיעים הביתה, אני ממשיך לקחת את כל הכדורים, לוקח את התרופות. עכשיו אתם מכירים את זה שאתם לוקחים אנטיביוטיקה וכאילו אתם מרגישים לא טוב אבל אתם מרגישים שהכדורים עובדים, שהאנטיביוטיקה שמשהו כאילו שהמלחמת כוכבים בגוף שלך פועלת, כאילו משהו הולך שם, כאילו משהו נלחם במשהו. אני לא הרגשתי את זה, אני הרגשתי כאילו לא צוחק שאחרי יום, יומיים, 3, 4 אפילו נתתי 5 ימים, אני לא יודע למה, כאילו אמרתי יאללה נו מתישהו אני אמור להרגיש כבר טוב, כאילו חלאס אחי כמה ימים אתה לא מרגיש טוב. ובכל התהליך הזה מסתבר שהאנטיביוטיקה הזאת בכלל לא עזרה. ירקתי על המיקרופון שלי החדש. הופכים את המיקרופון וואי צ'אט בוא נעשה השוואות בין המיקרופון החדש לעשן. רק שנייה. אני כמה ימים בבית, כולי מתרכב, המצב גרוע יותר בכל יום אחי. היה גם איזה יום אחד שאני השתלתי כל כך חזק שהשתלתי דם אדום וזה כבר באמת התחיל להפחיד אותי. אני חושב שאני מסתכל על המיקרופון הזה, אני די בטוח שאני יודע מה נתן לי את המחלות האלה. מיקרופון ישן. תת מישהו, אולי נמכור אותו באי-ביי. תת, זה אחרי אקונומיקה. וואי, תראו איזה חמוד הוא. תראו איזה חמוד. איזה מיקרופון חמוד. טוב, גם עליו יש קצת רוק. קיצר. משתעל דם, לא מבין מה הולך איתי אחי. אומר לעצמי כאילו, שמעו גם אין לי בעיה להיות חולה יום, יומיים, 3, 4, אני יכול להתמודד עם זה, אבל אתה מרגיש כזה, כאילו לא חף מפשע, כאילו חסר אונים, כאילו שאתה שבוע וחצי יושב ככה, משתעל כמו בן זונה, בקושי יכול לנשום אחי, לוקח 70,000 כדורים אחי, כמו איזה בן זונה, אני משלשל כל השבוע מרוב כל הכדורים האלה. וואי אחי, באמת הרגשתי כל כך מזעזע, אחרי זה אמרתי יאללה די זהו, אני הולך לרופא הקודם שלי, איפה שגרתי לפני, אני אומר יאללה קוסומו, חייב ללכת עוד פעם לרופא, פעם שלישית, רביעית כבר אחי. אני הולך אליו, שואל אותי מה לא בסדר איתי וזה, אני אומר לו, לא יורד לי, כאילו, גם אז לא ירד לי החום מ-37.5, אני כל איזה 2-3 לוקח שתי אקמול אחי, כמו איזה בן זונה כדי להוריד את החום, אני אומר לו יש לי 37.5 חום לא יורד אחי גם עם אקמול, הוא עושה לי 37.5 זה חום? כאילו הוא מנסה להסתלבט עליי אחי, פאקינג עוד שנייה מפרקס לו במשרד, הבן זונה זה איך אני שונא את הרופא הזה אחי. רופא שנפלתי עליו יותר דגנרט מהאחר אחי. לא אבל בתכלס הוא כן הביא לי טיפול טוב, אז הלכתי אליו, לא יודע, הרמתי את החולצה, נשמתי, בדק אותי, עשה לי, רצה לשלוח אותי לעוד איזה צילום מזדיין. בסוף הוא החליף לי את האנטיביוטיקה, קיבלתי אנטיביוטיקה חזקה יותר, קיבלתי כדורים מקייחים סופר חזקים כאלה, באמת, אני עד עכשיו לוקח אותם, אני כל יום קם בבוקר אחי, כל הפה שלי מרגיש כמו מדבר סהרה אחי, באמא שלי.
וזהו צ'אט, כאילו אני עדיין, יש לי כמה ימים לקחת את האנטיביוטיקה, אני מרגיש שעדיין יש לי קצת מה שנקרא, גם יש לי כל מיני גלי חום, התקפי חום, כנראה זה תופעות לוואי מהאנטיביוטיקה. תמיד יש לי תופעות לוואי מכדורים אחי, אני משתדל כמה שפחות לקחת. וזהו, ככה עבדכם הנאמן היה בשבועיים וחצי האחרונים, אני ממש רציתי לשדר, אבל אני ליטרלי לא יכולתי לקום מהמיטה, כאילו ברמה כזאת אחי, לא יכולתי לעשות כלום אחי. וזהו אחי. זה היה הסיפור, וואי, אני מזיע כמו מטורף אחי באמא שלי. אולי אני אדליק מזגן על אוורור, חכו שנייה. חם לי ברמות, שאת, אתם רואים אותי מזיע דרך המצלמה? קיצר, באמת, היה מזעזע, הדבר שהיה הכי קשה לי זה השעולים והלכות אחי, והחוסר בחמצן, באמת, תחושת חוסר אונים הזאת שאתה יושב במיטה ואתה לא מצליח לתפקד, למצמץ, זה גם מה זה גורם לך להאריך את החיים אחי, באמת אחרי שאני קצת, אתם יודעים, יומיים שלוש אחרי שאני כבר התחלתי לקחת את האנטיביוטיקה החדשה, אני כאילו פתאום התחלתי להרגיש רע, אני הולך בבית, פתאום אני מחייך אחי, רואה את השמש, רואה את החתולה שלי, אוכל טעים, כאילו אני מצליח לתפקד אחי בתור בן אדם. איזה כיף זה, וזה גם גרם לי להעריך כאילו את מה שאני עושה בכללי, אחי, באמא שלי צ'אט, אני הולך... עדיף שאני לא אגיד את זה, תמיד שאני אומר שאני הולך להפציץ בלייבים, אחי, קורה לי משהו. אבל זהו צ'אט, זה בעיקר מה שקרה. אני מצטער שעזבתי שוב כמו איזה בן זונה. אבל זה מה יש צ'אט. וואלה, ואני חייב להגיד לכם שגם לגור בבית לא בסחירות אחי, זה מה זה, כאילו אני לומד איך להיות מבוגר אחי, צריך לשלם ארנונה עכשיו, חשמל, גז, כל מיני תשלומים כאלה של בני זונות אחי, באמת איזה מדינה גנבים אחי. אז קיצר, וואלה, מעריך אתכם. צ'אט, איך אתם? מה אתם עשיתם בשבועיים וחצי האחרונים? אני יודע שיש הרבה דברים להתעדכן עליהם. קיצר, באמת צ'אט, אני מדי פעם גם משתעל. אבל שלא יצא לי כל מיני יציאות מגעילות אחי, אני מרגיש שזה טוב לי לדבר אחי, זה מוציא לי את כל החרא שיש לי בריאות. אגב, צ'אט, איך המיקרופון החדש אתם אוהבים? לפק אחי, אני עוד יומיים בן 20. אני עוד 3 שנים בן 30 אחי, מה חדש הבן זונה? הזמן עובר ומשפיע על כולם אחי, איזה סוד. מישהו נתן לי גיפט בסטים? איך אני בודק גיפטים בסטים? אוי, יש לי 3 גיפטים בסטים. הרוח של דפקטיב, מה זה החרא הזה אחי? סקיבידי בקרומס. תמוץ? אתם לא יכולים להביא לי משחקים נורמליים, יא בני זיכס, יא בן שרמוטה, לא בא לי לקרוא את זה אפילו. זה מה שחשוב לי לראות אחי, את הגיפט הלא מצחיק שלך כאילו אנחנו ב-2023. תעבור לבדיחה הבאה, יא בן זונה חסר ביצה. אמן יהיה לך חסר... אם אתה גורם לי להגיד אחי באמא שלי, תהיה בריא אחי, מקווה שתהיה יום אחד מאושר בחיים שלך. תודה רבה ג'נקי, Humans are fake, שון, מאפין, דה זקרי, מריחואנה, דניאל, צ'ובדה, ארל מזקי, עמית יוסף, סזי, ליאורצ'יק, לבה גרין, אלון אלמוג, ריברו, ג'ומקס, נטגם, אוזנת דווי שוגר, ינקל, טוורטי, טאוור. צ'אט, אני הולך לעמוד באמא שלי מיסטר יוג'י, קיטקליף, וואלה, אני מקווה שלא פספסתי אף אחד, תודה רבה על כל הסאבים והתרומות חבר'ה. מעריך. ואני הולך לעמוד נראה לי צ'אט. יהיה רזידנטיבל, אחי, אני ליטרלי משתעל כאילו יש לי את הווירוס משם. אתה דפוק. קיצר, אני מרגיש טוב צ'אט. עברתי הרבה, אני מרגיש כאילו עברתי מלחמה אחי באמא שלי, אני מרגיש שאני יכול לנצח עכשיו את החיים אחי, כאילו ניצחתי את החיים ואני יכול לנצח הכל עכשיו. שמע מאור, אני ממש שמח שאתה לא הצלחת להיות וינגמן שלי, יש לי ממש מזל. מה זה אומר בכלל רור? וואט דף, זה רור קומה? תגיד, אתה עדיין רוצה את מיטל ריינבו קווין? מישהו זוכר אותו? אתה רוצה נסדר לך אותה? עכשיו היא פנויה אחי. וואי, המצב בריאותי הוא גנטי. וואי, גם כל פעם אני מקבל הודעה של מאור, אתה תמיד חולה, מאור, יש לך את המערכת הראשונית הכי חדשה שראיתי בחיים שלי, כאלה קוקסינלים אחי, זה מה שאני רוצה לשמוע, שאני פאקי לא מצליח לנשום מהריאה. תתמכו בי, תגידו וואל, מה אוהב אותך, מה הוא תרגיש טוב אחי, אנשים באים אליי בתלונות שככה המערכת החיסונית שלי. סליחה שככה נולדתי, הבני זונות. כן, זה... יש את האלה גם רושמים לי עוד פעם תירוצים, שקרן. אחי, אני ליטרלי העליתי סטורי שלי מחובר למכשיר אינהלציה, כאילו אני חולה סרטן סופנית, מישהו רושם לי באינסטגרם, שקרן, אתה סתם לא רוצה לעזור, תגיד, אתה דפוק? זה אנשים חולים אחי באמא שלי. אגב צ'אט,
חג, יום חג, אתם יודעים מה מצאתי אתמול? את הזה של הפאקינג גיטרה, את ה-USB אחי, נשבע לא מצאתי את זה, אכלתי תסביכים אחי, לא ידעתי מה לעשות עם החיים שלי, זה היה לי מה זה חסר. וואלה, אולי היום ננגן בגיטרה אחי, באמא שלי הרבה זמן לא ניגנתי. וואי, גם ראיתי שהאופק PC הבן זונה זה, נראה לי שאת, אני לא צוחק שעד עכשיו אופק PC, נראה לי עד עכשיו. עד עכשיו זה המוצר הכי נמכר אצלו, או אחד מהנמכרים. אני לא צוחק שמישהו שלח לי את זה לפני איזה שבועיים ואמר שהוא העלה את המחיר. כמה הגיטרה שלו עלתה לפני? הבן זונה, זה בנו חייב לי ולעודד, ובמיוחד לי רווחים. זה חנות היחידה שמוכרת גיטרות כאלה, תראו, הנמכרים ביותר 5,000 V-Bucks, הגיטרה המסריחה הזאת. אלק, הוא שם אותה עכשיו במבצע מניאק כזה. נכון, הוא העלה את המחיר, הבן זונה הזה. אחי, נדר זה עלה 200, אחי, הוא העלה עוד 100 שקל. תהיו בטוחים שהבן אדם הזה מעלים מיסים 200%, אחי. בן זונה, תשת, מי פה קנה את הגיטרה הזאת בגללי? תודה רבה רורקום, אין לי מושג מה אתה רשמת אחי, אבל תודה רבה. ותודה רבה איטקליף, איך אתה בכללי אחי? המניאק הזה אחי, והחנות שלו בלוד אחי, אתה נכנס למטה, אתה נכנס לאיזה מנהרה תת-קרקעית, כאילו זה חמאס אחי, באמא שלי, כל החנות בלוד, כאילו אתם נחותים אבולוציונית, כל העיר שם זה כאילו שנות ה-80 אחי. מה יש לכם, ערבים ורכבת קלה? מה אתה שלחת לי? טוב צ'אט, מספיק זיוני מוח. רוצים נעשה ריאקשנים? אני אומר נעשה ריאקשנים ואז אולי נעשה תקן? מה, צ'אט, יש פה חנונים של תקן? אתם לא יודעים איך אני אוהב תקן, אחי, שהייתי ילד הייתי מה זה חנות של תקן, יש לי מלא סיפורים. תקן 5, תקן 4 אחי. לא יודע, שמעתי עליו מעלה דברים טובים, אמרתי על הזין אחי, 300 שקל אני קונה אחי. אני גם מת על הסיפור. איזה גברים אתם צ'אט, קניתי ממנו בהזמנה של יום אחד ב-600 שקל. אופק PC נהייתה חנות משחקי מחשב הכי מפורסמת במרכז אחי בגללנו, באמא שלי. תגידו צ'אט, יש לכם אקסטנשן חדש שחוסם פרסומות ולא שורף לי את המחשב? אוי, מה איתך אריאל אקס וויט, תודה רבה על הסאבי המלך, אני מאוד מעריך את זה. יא נסיך. אתה היפוכונדר? לא, אני אמור להיות אבל בתכלס עם המצב הבריאותי שלי. הרופא שהלכתי אליו, נשבע לכם צ'אט, הרופא שהלכתי אליו היפוכונדר, איך אתה יכול להיות רופא והיפוכונדר? הוא אמר לי להרים את החולצה כדי שיבדוק אותי והשתלתי, הוא עושה לי תסתיר את השיעול, תשטוף ידיים, כאילו הוא מפחד שאני אדביק אותו. יא בן זונה, אתה רופא! פרי טיווי, רק ב-39 שקלים ו90 לחודש, מחיר קבוע לכל מוסלם קידס. אז זה הקוקומלון של המחבלים אחי, מה שלחת לי? מחמוד הקריש פאטמה לטמה חג'יד ופול Muslim shop, Muslim shop. Say the shahada, say the shahada, say the shahada. מה זה שעדה? מה זה שעדה? אני יודע תקביר, תקביר זה לא שאתה אומר על הוואקבר כזה? מה זה וואי אחי, אין לי אוויר, אין לי חמצן במוח. וואי, 93% סיטואציה בדם יש לי עכשיו צ'אט באמא שלי. צ'אט, אתם צריכים להכין אותי נפשית לפני שאתם שולחים לי דברים כאלה. זה מה שמתאסלמים איתו? Time to pray. Time to pray. Time to pray. Let's all fast. מה זה אחי? לא אסור להם פיצה עם פפרוני? מותר למוסלמים חלב ובשר ביחד? לא, נכון? יש אזעקות עכשיו? באמת? נכון, יש לי התראות כאילו וואו אחי, כאילו אני ערוץ טלוויזיה אחי, כאילו אני דניאל אמרם, בואו נע באמא שלי צ'אט.
אני ראיתי, לא יודע אם אתם גם ראיתם חלק מהלייבים האחרונים של דניאל אמרם על כל הסיטואציה של מיטל. בונה, אני הגעתי למסקנה שזה הבן אדם הכי טיפש שאי פעם ראיתי באינטרנט. אני בשוק שהבן אדם הזה קורא לעצמו עיתונאי, אחי. הבן אדם הכי טיפש שראיתי אי פעם באינטרנט, באמא שלי. So fast, let's so fast. וואו, צ'אט, מה זה? מה זה המקומות האלה? ריחניה! אלמה! דלטון! ג'ש? יש מקום שנקרא ג'ש? בוא'נה, אני מרגיש כאילו אני לומד גיאוגרפיה איתכם, באמא שלי. אני באלמה, אני מת. אתה מת מצחוק או שאתה מת מהקליטייס? מה זה, מריחואניה? מה זה השם הזה? מה זה המקום הזה? ריחניה. אני מכיר שמות של דרוזיות, אחי. לעשות דלטון? וואו וואו וואו, חבר'ה, אם כאילו, ככל הנראה כבר אתם מותקפים, כן, אני מאחל לכם את שהדרה. שהדרה עליכם. בוא נצ'ט, זה לא טוב שאני מפעיל את הסרטון הזה. חיזבאללה, זה מעצבן אותם, אחי, זה עושה להם טריגר, אחי, מה הלוז? רק התחלתי את הסרטון, הם תוקפים הבני זונות האלה. מה איתך, איתמר? בוא תדע שאני הייתי קצת מאוכזב מהחומר האחרון. הנה, זה ארגוני האום. זה ילדים חמאסניקים. הם לא מראים את הקטע שחמאס גונב את הכל. הם הולכים למכה? המוח שלי נרמס באמא שלי. מכה זה איפה שהריבוע, נכון? הריבוע הקדוש שלהם, הריבוע השחור הזה. צ'אט, באמא שלי אסור לראות את הסרטונים האלה בחיי. תשמע, התגעגעתי לעשות איתכם ריאקשנים, גם אתם איתי? בכללי, מה זה התגעגעתי לשדר, אחי? לאט לאט, ייקח לי זמן לחזור לעצמי, אני מרגיש שאני כאילו במטריקס או משהו, אחי, באמא שלי. 5:45? למה שלחת לי את סרטון של מאסטר אוהד? די, צ'אט, למישהו יש אקסטנשן נורמלי לקרום? אין לי כוח לראות פרסומות, אחי, ולממן את הלוזרים האלה. זה כדי לצחוק על הקהל שלו, תראו, כל אחד, אחי, אף אחד לא עובר את 1.20 מטר. רגע, ילדים, אני לא יכול... מה אתה שלחת לי על זה? כדי להסתלבט עליו, חלאס, אחי, אין לי כוח לרדת על כל האוטיסטים האלה. תגידו, צ'אט, לא אמור לצאת מתישהו ה-DLC של אלדן רינג עוד 5 ימים או משהו? what כסף. אוהב אותך, תהיה בריא, תמיד צופה בך, אפילו שאנחנו נהיה... מוד חיל האוויר באלדן רינג. זה מה שילדים חמאסניקים רואים בשמיים. זה הבוס הכי גרוע בסולס גיימס, שתדעו, הפייר ג'יינט זה הבוס הכי גרוע שאי פעם מישהו עשה. הולי שיט, תודה רבה A.W. פיידר על 5,000 ביץ, אחי, בוא'נה, אתה מטורף באמא שלי, תודה רבה רבה, אחי, אני לא מפסיק להזיע צ'אט באמא שלי. אולי אני אחליף חולצה, אולי אני אוריד חולצה. אני אחליף לחולצה קצרה, אחי, באמא שלי. וואי, צ'אט, רוצים אני אביא את ממוק? אתם יודעים שהחתולה החדשה, מה זה חמודי כבר? היא תקלמה, היא הבת שלי, אחי, אני אבא החורק שלה. וואי, אין לי חמצן בגוף, צ'אט, מה לעשות? מישהו רוצה לעשות לי עירוי אולי? בייבי שרק טו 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 בייבי שרק טו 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 טו. נכנס לי השיר של המוסלמים, אחי, באמא שלי. ומה שאני מנסה להקיץ זה בעצם וואי, זה עם השיער הירוק. וואי, צ'אט, לא בקטע רע, נכון, היא נראית כמו... וואי, זה הולך להיות ממש רע. איך קוראים לה... זאתי נו, נכון, יש תקרית רומן זדורוב, ויש את הזאתי שעשתה באמת התקרית, שאומרים שהיא
שלא רומן זדורוב עשה את זה, יש לה שם, נו איך קוראים לה? דלת? א', איך קוראים לה בקיצור? אני קצת נראית כמוה, א' זה סתם כל הרוסטיות נראות ככה או שהיא באמת נראית כמו א' קוף לדעתכם? היא קצת טובה אחי. לא יודע למה זה מה שעולה לי לראש באמא שלי, זה אדם חולה נפש אני. תגידו מה איתה, בכלל קיימת? מה הולך עם הנושא הזה כאילו? פשוט שחררו את כולם ולא מוצאים אשמים כאילו? כך מתוקי זה יעזור לך. אתם ידעתם שלדתיים יש את הסופר... תרגיש טוב. צ'אט, איזה טים אתם? תכלס, אני כאילו לא מבין, הדבר היחידי שאני לא מבין זה למה רונן ניסה להוציא את מיטל כאילו זה פרק של אבודים. הקטע עם ההילדה, כאילו היא הסתירה את זה, היא לא הסתירה את זה, הילדה זה השם שלה השני על שם סבתא שלה מטילדה, לא זוכר, מטילדה זה מיטל כאילו, נכון? אני לא מבין למה ניסו להוציא אותה כאילו איזה סוכנת חשאית אחי, כאילו מזייפת את האישיות שלה, שזה בכלל לא המקרה, כאילו, אתם מבינים? אתם ידעתם שלדתיים יש את הסופרים הכי שווים וזולים בישראל, ולא רק זה, אלא שיש להם ממש חיקויים לחטיפים ישראלים שעולים משמעותית יותר זול. אתה רואה אותי עכשיו רואה 15 דקות של הגרושים האלה, גרושים גרושות אוכלים חטיפים. חטיפים שלנו? אז בסרטון הזה אני נסעתי עד לאושר עד וקניתי חטיפים של דתיים כדי לקבוע זווית המצלמה ואתם לא רואים אותו. אני לא מבין מה הוא כל הזמן בם, למה? מה אתה חושב שאתה תקבל חטיפים? גם הוא הדבר היחידי שהוא יקבל זה בום, אגרוף לפנים, יא בן זונה. וואלה, מסכן רוקי אחי, תגידו מה שתגידו, אני בטים רוקי אחי. מספיק הכלב הזה טראומטי, עכשיו הוא יהיה פי 1000 יותר טראומטי. זה לא מה שהיא טוענת, שהוא בועט בו על בסיס יומיומי אחי, בקטע מטורף, או שהוא לפחות אז נתן לו בעיטות מטורפות. אתה יודע מה התוכנית היום בסרטון של היום? אני כאילו ממשיכה... שהוא נתן לו בעיטה לחזה, ושהוא התחיל להקיא. הצ'אט, אתה לא מפסיק להזיע באמא שלי, והמצלמה הזאת כל זאת נכה אחי. שונא את המצלמה מזדיינת הזאת. אני רוצה לפטם אותך, כל הסרטונים שלי הולכים להיות about... למה אתה או נעליים? מה הבעיה אחי? מה הבעיה? אני עם גרביים וכפכפים אחי, מה הבעיה? רוסי אמיתי, הבן זונה, זה העדה שלי, יש לך בעיה עם זה? פאקינג קר אחי. וואי שט, תגידו, מתי יוצא הלייב אקשן של אבטאר? אתם רוצים לראות אותו ביחד אולי בקיק? כל פעם אני מנסה להפעיל את הקיק אחי ואני לא מצליח להפעיל שם סטרימים אחי. אתם יודעים שמישהו, אני לא יודע אם זה אמיתי, סבבה, אני עכשיו בתהליכי דיבור עם זה, אני לא רוצה לעשות מזה יותר הייפ, אבל יש איזה איש קשר בקיק ששלח לי אימייל אחי ויש סיכוי שהוא רוצה לעשות איתנו חוזה. לא בטוח, אבל יכול להיות שזה טרול. אני עדיין צריך לבדוק את העניין יותר לעומק. סוכו לא ירדוף אחרי אנג בנטפליקס החדש. The Prince of the Fire Nation will instead focus on working through his parental trauma through cognitive behavior therapy and self-help podcast. תראית, ראיתי איזה קטע מסריח, כאילו הם הראו איזה טיזר כזה שהוא נגד בומי וזה לא נראה כזה טוב. זה אוטיסטי זה אחי. במקום לחפש את האבטאר, הוא פאקינג שומע ג'ו רוגן אחי ביוטיוב. אחי, אין לי חמצן במוח באמא שלי. זה מה אני רואה? A 55-year-old man under the influence of alcohol attacked a 4-year-old boy in a store, mistaking him for a mannequin. לא נראה לי איך להראות את זה באמא שלי. מה זה אלימות ילדים הזאת? מה אתם שולחים לי? החולה נפש. איך אני שונא ילדים קטנים אחי באמא שלי. רגע, מה זה הבחור הקודם? הוא בן אדם נרקומן, בן 55, שתוי מאלכוהול, חשב שהילד בן 4 הוא בובה?
מה אני שומע, אחי? וואי, נראה לי, היה לי אסור להראות את זה. אתם יודעים, אסור להראות אלימות נגד ילדים קטינים. וואי, צ'אט, חם לי אחוש שרמוטה באמא שלי, אני לא יודע איך לתפקד, אני לא יודע איך לשדר, אחי. צ'אט, חכו שנייה, אני חייב להחליף חולצה, אני מרגיש שעוד 2 שניות אני מזיע מהתחתונים, אחי. חכו שנייה, אני שנייה הבאה. בינתיים תשמעו מוזיקה רגועה. אני בת של 2 דקות. וואי אחי, חם לי מרוב האדרנלין, אתם לא מבינים את זה, צ'אט, אתם לא מבינים שזה לא סתם לפתוח לייבסטרים, אני צריך לפתוח לייבסטרים ולהצחיק מאות ילדים מטונפים, אחי. אין, זה מעלה לי את האדרנלין בדם, אחי, ואז נהיה לי חם אחוש שרמוטה. יואו, החלפתי לקצר. וואי, מה זה חרמן על התקן, אתם יודעים? די, תפסיקו לשלוח לי כל פעם ציטוטים של אנדרו טייט. מה הבן אדם המאוד חכם הזה אמר עכשיו? בוא נראה, אחי. בוא נתרגם את זה. אני מוכן לתרגם את זה בשבילכם, בשביל כל הנכים שלא מבינים אנגלית. אני מדבר עם עצים לפעמים. בדיוק ניהלתי שיחה ארוכה עם אלון אדיר. גשם קפוא ורוחות סערות השאירו אותו לא מורגש. הניסיון לימד אותו שימי שמש תמיד מגיעים בסופו של דבר. וזה הסיבה שלכם לתת לו כל חודש $1,000, אחי, כדי להבין איך הקיים פועלים. תגיד, הוא עדיין תומך בפלסטין? הם תמיד מצודדים בצד של המוסלמים, כי הם הרבה יותר, יש שם הרבה יותר אנשים לעשות עליהם סקאמים, אתם מבינים? זה פאקינג סכיזופרן, אחי, באמא שלי. וואי צ'אט, גם חזרתי מקניות לפני כמה ימים לדירה, אחי, ואז זה לא יודע כמה ילדים באמא שלי, בני 5-6, אחי, אני לא יודע איך הם מזהים אותי, אחי, שאני אז עשיתי תוכן ביוטיוב, הם היו בגוץ של אמא שלהם. וואי אחי, לא דיברתי, לא נשמתי. קיצר, אני הולך כזה עם הקניות, כולי כבד לי, אחי, מזיע, אחי, אני הולך קדימה, אחי. פתאום אני מסתכל צד ימין, יש 2 ילדים, אחד אתיופ, אחד לא אתיופ. עושה לחבר שלו, יראה, הוא עם הקול המצחיק, יש לו קול, יש לו צחוק מצחיק. אני מסתכל על הילד הזה ככה, בלי למצמץ איזה 5 שניות, ונראה לי הבאתי להם איזה מיני טראומה, אחי, באמא שלי. איך הם מזהים אותי, אחי? איך אני אזהים ילד בן 5, אחי? בכלל לא מבין מה אני אומר בסטרימים שלי, אחי. לא הייתם אוכלים על זה, תסביכים באמא שלי, כאילו הם לא גדלים, אחי, כאילו זה הכללה שלי כל החיים שילדים בני 5 שזהו אותי ברחוב, אחי, בא לי להתאבד. אגב, צ'אט, אתם יודעים שיש עדכון על הילדי אמבולנס? אגב, רציתי להביא את ממוק, אבל היא ישנה, אז אני לא אפריע לצ'אט. אתם תראו את החתולה בהזדמנות אחרת. אגב, תודה רבה בן דרפילי, המלך על הפריים, ואריאל אקס וויט, תודה רבה רבה המלכים. ואריאל ו-AW פיידר, תודה רבה לך, 5,000 ביץ, אחי, תודה רבה רבה רבה. הבאת לי אקסטנשן, איזה גבר אתה, תודה רבה אריאל, יא מלך. וואלה, אני יכול לסמוך עליך. יו-בלוק? נכון, כאילו האד-בלוק הרגיל כבר לא עובד יותר, אחי, כאילו זה דופק את זה. אני צריך לעשות ריסטארט עכשיו לא, נכון? תודה רבה, יא נסיך, אחי, אין לי כבר כוח לראות פרסומות לא מעניינות, אחי, באמא שלי, זה קצת, זה סתם מבזבז לי זמן מהחיים. רונן ומיטל
רונן ומיטל, כמה חבל. שאת מתי חתיך? רונן ומיטל. אבא קריר או ורג'יל? רונן ומיטל, כמה חבל. רונן ומיטל. אלוהים, שאלוהים יעזור לבן אדם הזה. איזה סקנדל. רונן ומיטל. קיצר צ'אט, תקשיבו, ביום הולדת של רונן, אז פתאום אני מדבר עם אסיף, הוא כזה, הוא אומר לי, כן, היה עדכון לגבי הילדים מהאמבולנס, מי שלא יודע, לפני 3 שנים הזמינו על לי ולכל מיני סטרימים אחרים אמבולנס, והיה סיפור מאוד גדול עם זה, והיה עם זה בתי משפט, ומסתבר שהילד הזה, הראשי הזה, הנאו-נאצי הראשי, זה הגיע לאיזה מצב שהבית משפט כאילו זימן את אסיף ואותי, אני לא יודע, לא קיבלתי את ההודעה הזאת אז לא הגעתי, אבל שאלו את אסיף, האם אתה רוצה לוותר לו או to press charges, מה שנקרא, כאילו לזיין אותו. הוא אמר, יאללה, כוסימה שלו שיזדיין החולה נפש הזה. אז עכשיו לא יודע, זה חזר לעוד איזה תהליכים, אבל בתכלס כאילו, מה שנקרא, הוא קיבל הכי בתחת שאפשר מסתבר, דפקו לו תיק אחוז שרמוטה מסתבר. זה האדולף היטלר של הילדים באינטרנט בישראל, משהו כזה. אני לא יכול לדבר על זה יותר מדי, אבל תדעו ש... טפו טפו טפו, הוא כנראה הולך לקבל בראש אחוז שרמוטה, הוא כבר קיבל ב3 שנים האחרונות, אבל זה רק מוכיח לכם שלא משנה איך אתם, כמה חכמים אתם חושבים שאתם, או כמה שאתם חושבים שאתם יכולים להסתיר את זה טוב, אנחנו כאילו קיימנו את ההבטחה שלנו, שאנחנו נמצא כל בן אדם שהיה קשור למקרה הזה ונזיין אותם בתחת, אחי. ותדעו שאנחנו עדיין יודעים על החבר'ה האחרים שהיו בסיפור הזה, אבל אנחנו פשוט, לא יודע, כאילו אני לפחות שומר את זה, כאילו למקרה ויקרה עוד איזה משהו בעתיד, אז אני שומר את זה בצד, אתם מבינים? כאילו אני יודע מי הם, אבל לגבי העונש זה רק איזה, זה הילד הראשי, אחי, זה המפקד שלהם או משהו כזה, רק הרביעי שלהם, אז וואלה, זה היה מאוד נחמד לשמוע את זה מהאסיף שזה הגיע לשלב הזה כביכול. וזהו צ'אט, זה רק מוכיח לכם שאל תעשו דברים מטומטמים, בסופו של דבר ימצאו אתכם, אתם כמו כולם אחי, החוק עובד על כולם אחי, אף אחד פה לא איזה ילד מיוחד אחי. ובאמת, תדעו שאז היה לי מאוד קשה, כאילו לא, אני חושב שלא זה שהזמינו לי אמבולנס היה לי קשה, זה ש... אם אתם זוכרים, הם הגיעו לסבתא שלי גם, וסבתא שלי עוד שנייה קיבלה התקף לב, כי חשבה שקרה לי משהו, חשבו שאני כאילו מת, לדעתי בדיווח אמרו שקיבלתי דום לב או משהו כזה. כאילו אז אני זוכר שמה זה התעצבנתי מזה באמא שלי. וואי צ'אט, אני חייב לחזור לעשן קנאביס אחי באמא שלי. תודה רבה אלפא על הסבא אחי, אני מאוד מאוד מעריך את זה. בטח צ'אט, אם הייתם יודעים את הדברים שאני יודע על האנשים האלה, הייתם בשוק שאנשים כאלה אזרחים במדינת ישראל מסתובבים בינינו. רק להזכיר לכם, האנשים האלה היו שורפים ספרי תנ"ך עם סמל של סוואסטיקות ברקע בסרטונים בלייבים אחי, בזמן שהם מראים מספרי טלפון וכתובות של יוצרי תוכן בארץ, כאילו בשביל הכיף, כאילו זה הרמת חולי, שתבינו. אני לא יודע אם אתם שמים לב, אבל קשה לי גם לדבר על זה. זה מזכיר לי כל מיני נשכחות, אחי, כוסימה של היוטיוב, אחי. וואי, צ'אט, מישהו היה בלייב האגדי של זגרון שהוא ניקה את החדר שלו? מה יש ג'וקים בבנג? אין ג'וקים בבנג. אז אני מתפלל למה יש לי דלקת ריאות. מה זה נתקע? מה יש ג'וקים בבנג? אין ג'וקים בבנג. אתם יודעים, גם אני הבנתי למה הכמות צופים של זגרון עלתה, הג'וקים שם התרבו אחי, ככה גם הצופים עלו באמא שלי. לא, זה הלייב אגדי צ'אט באמא שלי. זגרון החליט משום מקום פשוט לנקות את כל... ג'וק אומר שלום בלייב של זגרון. איפה? אתה רואים ג'וק? מה אתה אומר על התוכן הזה? מה? לבלגן את החדר, ופעם בחודש לנקות את זה ככה? כן, הוא בא לעזור לו לפתוח את השקית אחי, בא לתת לו כיף. צחוק, אני לא צוחק איתכם, אני יודע שזגרון זה המצב בבית שלו, אבל אני נשבע לכם שהחומר של זגרון שהוא מביא לי יותר טוב מ-99% ממה שיש בטלגרם. יא בני זונות, אנשים בטוחים שהם מעשנים בטלגרם דברים נקיים אחי, אתם יודעים איפה זה היה אחי? מרוסס בשק ביצים של הנהג אופנוע אחי, אתם יודעים מה עושים עם הקנאביס שלכם בטלגרם אחי?
מה שולחים לי, למה אתה קודם מזאגרון, למה אתה קודם ממנו? אחלה חומר, יא בני זונות. האוורור? ואיך אני מנתק את זה? זה אני לא מצליח בכלל להוציא. בסדר, ג'וק 1, 2, 3, 4. בסדר, חם להם אחי, הם רוצים להיות באוורור. רוצים להתאוורר. וואלה, אני לא יודע איך הצלחת לפרק את המחשב אחי, בלי לפרק את עצמך בדרך, באמא שלי. ג'וק עושה טיפוס חופשי על הכבל של זאגרון. בוא'נה, כמה קליפים עשיתם מהלייב של זאגרון? Good evening. אלוהים, גם תראו איפה הראוטר שלו, אחי. למה הראוטר שלך פה, אחי, שהמחשב שלך פה? לא הבנתי את זה. פעם אחת באתי לזאגרון, הוא אומר לי, הראוטר לא פועל, נתתי לו בעיטה, איך אתה בועט בראוטר בגובה כזה? כאילו זה ג'ימבורי. תפסתי כבל עם מלא זוג. לא אמרתי שאין לי לצ'ר פה. תכלס זאגרון, אני יודע שהחלום שלך אחי זה לא יודע להיות שחקן קולנוע, ליצור סרט. אני אומר לך אחי, באמת קח רעיון $1,000,000 אחי, קח עכשיו, תנסה לעשות בלייבים שאתה משנה את החיים שלך 180 אחי, מעכשיו עד שנה הבאה, ואז תראה את כל הפרוגרס אחי. אני אומר לך שאתה יכול לעשות מזה סרט בן זונה על החיים אחי, באמא שלי. שלח את זה לכאן. שאת, אתם לא הייתם רואים סרט כזה שפתאום זאגרון לוקח את החיים שלו, הופך אותה 180 אחי, מנסה להשתפר, להתאמן, להתקלח, לנקות את הבית, לסדר לעצמו עבודה, כאילו איכשהו, אתם יודעים, לסדר לו את החיים, וכל זה בלייבסטרים אחי. איזה, נשמע שזה יכול להיות רעיון מטורף אחי, אני חושב שאתה מפספס פה הזדמנות מטורפת. לא בא לשפוט, כן? תעשה מה שאתה רוצה, אני יודע שאתה והטראומות שלך, כאילו, יש סיבה שאתה במצב כזה, כן? אני לא בא עכשיו כמו איזה קוקסינל מאחד מהצ'אט אחי שבא רק לרדת עליך בלי לדעת את הסיפור שלך, כן? אבל אני חושב שהסיפור שלך מאוד מעניין אחי, ואני חושב שאתה יכול לעשות מזה דברים מטורפים אחי. אתה לא מנצל את ההזדמנות. יום ראשון בכיתה א', אהבה. א', A, ב', מה? זאגרון יש לו לב טוב אחי, עם כל הסטלנות שלו הוא באמת בן אדם טוב. וואי די, אני לא יכול לראות את הקליפים של זאגרון אחי, אני לא יכול לנשום. אומייגאד אחי. אתה יודע זאגרון, אני עכשיו מבין למה הייתה את הפעם הזאת שישבתי אצלך ואז חזרתי חולה אחי. למה אתה מזן לי את המוח על The Sons of the Forests? זה ליטרלי המשחק, זה לא הפלופ הכי גדול שיצא לאחרונה אחי בתור משחק סורווייבל. מה אתה מזן לי את המוח על המשחק הזה אחי? סתום את הפה שלך, בן שרמוטה. משחק גרוע אחי לקוקסינלים לוזרים כמוך אחי. אחי, לא סובל אנשים שהם זנים לי את המוח שעה בצ'אט על איזה משהו לא מעניין אחי. לפחות תחפור על משהו מעניין יא בן זונה. אני גם סתם צועק כמו איזה חולה נפש. מה או לאיזה עיר עברת? לבברלי הילס. אני פה חי באחוזה הענקית שלי ליד סנופ דוג ופרי פילטון. מה זה ארון אנד ג'י-ג'י? וואי זה יותר גרוע מארון אנד ג'י-ג'י, זה עכשיו עם הדגים. וואי לדעתכם זה כאילו... זה הרמז מאיזה ישות עליונה, אתם יודעים, אני לא מאמין בבולשיט הזה, אבל אתם חושבים שזה הרמז מאלוהים אחי, שרונן הציע למיטל והטבעת ליטרלי לא הייתה שם, כאילו כבר שם הוא היה צריך לדעת שהוא לא היה צריך להציע לה באמא שלי. אנלאקי אחי.
די, ספוניטר, אתה רוצה בן, אחי? זה לא מצחיק. אתה רואה שאני מתעצבן ואז אתה מנסה להסתלבט, אחי? מה יש לך? חתיכת אוטיסט בן זונה שרמוטה, אחי, שההורים שלו לא אוהבים אותו. זה צ'אט מציק לפעמים, אחי. אתם כאלה לא מצחיקים. אתם סתם רוצים שאני אתעצבן ויקלל את אמא שלכם, כי לא קיבלתם ממנה מספיק צומי, אחי. כוס אמא שלכם. מה זה, אחי? פאקינג סלע מושלם, אחי. איפה המוזיקה? פרפקט סל. ים. רק בא לי לראות דרגון בול זי. יש פה מישהו שחושב שזה יפה? בונה, זה אחד המכוערים באמת. איכס אחי, מה זה? יש לו שרוול הבולבול. איזה אוטיזם. תודה רבה יונתן ואלפא על הפולו. אוי, יש לי להקיא צ'אט, יש לי להקיא אחוז שרמוטה. מה קרה? מה? למה עצרו את זה? גיבורת הילדות שלי. מה קרה לליסן? איזה כיף לשוטרים. תגידו, היא עדיין משחקת? מה, היא בת 200? לא, כאילו, היא מהתקופה שלי, אחי. מה היא עשתה, אחי? לא הראתה את הציצי? היא כוכבת פורנו. מה אתם שולחים לי, אחי? באמא שלי. איזה דמות אנימה יש בולבול יותר גדול. תראו במה הפרו-פלסטינאים מתעסקים, יא בן זונה. וללופי לא יש לו זין מגומי בתכלס, לא? עם כמה שהבולבול של גוקו כנראה גדול, הוא לא מתמתח, אחי. שאני צודק, אני לא טועה. אני לא יודע לדבר. He hit me and it felt like a kiss. הלכלים כל האנשים שמתות על האביוזים, אחי, באמא שלי. בואו, אתם ראיתם את הסטרים של איידין רוס עם פלייבוי קרטי? תגידו, מה הקטע? קרטי הזה פשוט אוטיסטיק שורטית? או שהוא באמת עשה עליו סקאם כאילו? אני יודע שגם קרטי הזה הרביץ לאשתו, העדיף לשחק באקסבוקס מאשר להיות בלידה של הילד שלו, כאילו שמעתי כל מיני דברים מזעזעים, אחי. תפסיקו לשלוח לינקים בצ'אט, אתם סתם מקבלים טיימאוטים מהחבורה של אוטיסטים. לא פותח לינקים מהצ'אט, מטומטמים. וואי, אתם כאלה מטומטמים לפעמים, באמת בא לי להרביץ לכם דרך המסך, אחי, דרך המצלמה. אתה מכיר סילקוד? בטח, אחי, הייתי משחק מלא סילקוד. שתדע שסילקוד, האורגינל זה ה-MMORPG הכי גריינדי אי פעם, אחי. כל ה-MMORPG של הקוריאנים, אחי, תמיד הם הכי גריינדים שיש, אחי. יותר מאולד סקול מייפל סטורי, פי 1000. כמה הוא לקח לו? 2 מיליון? אני מת שגם רשום פה פול סטרים בזה 6 דקות. הוא פשוט בא, לקח 2 מיליון דולר, אחי, אמר כן, תודה רבה, הלך הביתה, אחי. נראה לי רשות המיסים, מה זה לא אוהבים אבל לראות את זה? אתם יודעים שככה מתעסקים עם כסף, אחי, בכמויות כאלה גדולות, אחי, במזומנים. הארץ, מה זה מפחיד? רשות המיסים בארץ מפחידה, אבל בארצות הברית הם פי 1000 יותר מפחידים. 2 מיליון ולמבורגיני? למה לי לא מציעים משהו כזה, אחי? אבא קרא בגיל 23? זה פשוט הסרטון. איפה זה של פרפקט סל? נפל המוסר. למה אין סאונד? וואלה, תכלס? צ'אט, וואלה די חתיך. תודו, וואלה, אבא קריירי נראה יחסית טוב לבן אדם בגיל 23. וואלה, אני יכול לראות אותו בתור איזה נבל אנימה, אחי.
שנה לפני שהכרנו. מי זה, הבן זוג שלו? זה האוטיסט הזה, נכון? וואי, שתחם לי אחוש שרמוטה באמא שלי. וואי, אני הולך למעלה, אחי, אנשים מדברים למי יש בולבול יותר גדול, אחי. וואי, שתקשיבו, אני עומד להראות לכם את ההוכחה מספר 1 ללמה דניאל עמרם זה הבן אדם הכי טיפש ובור וחסר אינטליגנציה שיש באינטרנט. אתם מוכנים? מלא איזה קליפ, אחי. בשבילי מיוד, בונה, הבחורה הזאת גם... בשבילי מיוד. גנובה לגמרי, רושמת אוהבת עם וו, אתכם. תגידי, מה נדפק עם הבחורה הזאת? כן, מה נדפק עם הבחורה הזאת? באמא שלי, זה בן אדם שקורא לעצמו עיתונאי. ראיתי גם שהוא מגיב לזה שלמה יוטיוברים גם מתייחסים לזה, אצלו זה העבודה שלו, היוטיוברים האלה סתם יושבים בבית ומגרבצים. מה ההבדל בין יוטיוברים או יוצרי תוכן אפסים שיושבים בבית ועושים את הקצב שלהם דרך המחשב? אליך, אחי, אין הבדל, זה אותו דבר, אחי, אתה גם יוצר תוכן לוזר באינטרנט, אחי, עלק עיתונאי. הבן אדם מביא את אמא שלו להביא את השתי דעות הלא מעניינות שלה, אחי, זו התוכנית המטורפת שלו, אחי. אז זה אוטיסט, אחי, אני רואה אותו גם מנסה להעביר את הדברים, אחי, ובאמת לפעמים הוא שואל שאלות כאלה חסרות טקט ואינטליגנציה רגשית, והוא עושה את זה בצורה כזאת מטומטמת, כאילו אתה רואה ילד בן 13 בגוף של איזה בן 25, אחי, באמא שלי, כזה אינפנטיל חסר אינטליגנציה, אחי. במה אני צופה? לפני זה תפסתי ממנו אחוש עמותה, אחרי כל המקרה הזה עם מיטל ורונן, שאני כל פעם רואה את הלייבים המזדיינים האלה שהם מנסים לשחות כל פעם. אימא'לה, אחי, איזה אדם טיפש. מה הוא אומר גם? זוכרים גם את הלפני שהוא חשב איך קוראים לו, קווין רובין, קשור משפחתית לריינבו קווין, כי הוא חשב שריינבו קווין זה ריינבו קווין, המילה כאילו. איזה אוטיסט, אחי. בשבילי מיוד, בונה, הבחורה הזאת גם... לא, שמעו, יכול להיות שהוא עושה אחלה דברים ודברים נחמדים וכל זה, ואולי הוא, אתם יודעים, חושף נוכלים, אבל אחי, אי אפשר להתעלם מזה, אחי, מהכמות של החוסר מקצועיות שלו, אחי. כזה בן אדם טיפש, אחי. בן אדם אומר, נעשה תחקיר, חושב שהוא איזה תחקירן, אחי. הבן אדם הולך לאינטרנט, הולך לאגרון, מחפש איזה דרך אפליקציה לא חוקית, אחי, מידע על אנשים, וחושב שהוא חוש חשבלש, אחי, שרלוק הולמס. יאללה, מה אתה מזיין את המוח, אחי? יש לך ביי מהקופי, המסכן. כריזמה של חילזון במלח, אחי. ריינבו קווין. הורג אותי שהוא עושה, אנחנו פותחים תחקיר. פותח את האגרון המזדיין שלו מאיזה אחד לא יודע, מישהו שעוזר לו איזה בן 17, אחי. בטוח שהוא, יש לו את הגישה לכל משרד הפנים, אחי. לא, זה לא מעצבן, אחי, באמת, כאילו שדווקא זה הבן אדם שמאחורי דניאל עמרם ללא צנזורה הזה. זה הורג אותי, אחי. לא יכולים להביא מישהו קצת יותר נורמלי, אחי, עם קצת יותר מוח, אחי. אולי אני גם מביא את אמא שלי להביא את הדעות הלא מעניינות שלה על סיטואציות שקורות במדינה, אחי. איזה הזוי, אחי. איך אתם תרגישו אם פתאום, לא יודע, ינון מגל בערוץ 14, פתאום הנה, ועכשיו אמא שלי מדברת 2 דקות על הדברים הלא מעניינים שאני דיברתי עליהם. אז זה טיפש, אחי, זה הורג אותי. He's in a filthy mood. So he was called in by Colin. Colin found him low in his this morning. So I think what's happened is... יש פה אנשים ששונאים בננות, אני שונא בננה, אחי. בננה זה מגעיל. סליחה, יקר. ראית את ה-AI שיצא? וואלה, כן, ראיתי את הסורה. וואלה, לא יודע מה לחשוב על זה, את האמת. מצד אחד זה מפחיד, מצד שני זה מרתק, אחי. מצד שני, מי יודע מה הולך להיות עם זה עוד כמה שנים. סטיבי וונדר trying to give מריה קרי the mic and she leaves him hanging. אתה יודע שיש מלא תיאוריות על סטיבי וונדר שהוא לא באמת
שהוא לא באמת עיוור ושהוא סתם משחק את עצמו, אני לא מאמין לזה, אבל אני כן יודע, אני כמעט בטוח שהוא עיוור. אפשר להגיד שהוא משחק את עצמו. אתה יודע, אני בטוח שהוא... היא מדברת למיקרופון שלו. אתה מה, מנהל של ג'יבלי? מה, על מה אתה מדבר, יקיר, באמא שלי? אני לא יודע מה זה הטקסט הנכה הזה שאתה רשמת לי פה בצ'אט, אחי, באמא שלי. וואי, צ'אט, אני מרגיש כאילו הולך להתעלף, אחי, כאילו לא טוב לי בגלל האנטיביוטיקה, יש לי התקפי חום כאלה, גלי קור, כאילו יש לי זהה קרה כזאת, אחי, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה. אתם משווים בכלל, אחי, איפה הם, איפה אני? הגרושים גרושות. וואי, צ'אט, לגבי עודד, אני יודע שאתם גם מתגעגעים אליו, גם אני, אבל תדעו שהבן אדם נותן מעצמו 120% אחי ללימודים, אחי, כל יום מושם עד איזה 11 בלילה, אחי. הבן אדם הזה מטורף, תאמינו לי שהוא גם רוצה לחזור שדר, אבל אני יודע שהוא לא, אין לו את האפשרות, אחי, אין לו את האפשרות אפילו לנשום. זה כל האחרים שם. חם לי, אחוז שרמוטה, אחי, צ'אט, אני לא יודע כמה, אני רציתי לעשות לייב יחסית ארוך היום. לא מפסיק להזיע מהתחת. אחי, זה למה צריך לקחת את הכדורים, צ'אט. זה למה אסור אף פעם לשכוח את הכדורים. צ'אט, מישהו יודע איפה אבא קריר גר? צריך לעשות תחקיר על אבא קריר, אחי, באמא שלי, לדאוג שהוא בסדר. אתה תצפה באבטר בנטפליקס שזה יצא? אולי, אחי, וואי, צ'אט, גם יש לי עיוותים בעין, אחי, באמא שלי. אני שולח לי 20,000 קליפים של אבא קריר, חולה נפש. אין לי צפיות. אני כל כך משקיע ביוטיוב ואין לי צפיות. אבא קריר מחפש אמא חמימה. שלום, אני אבא קריר. כל פעם שאני ממצמץ אני מדמיין את אבא קריר בין 23 מול העיניים שלי באמא שלי. אני שם אותם באינטרנט. כן, זה התחביב שלי. צ'אט, יש פה איזה אמא של מישהו, איזה... בן להורים גרושים שרוצה להכיר את אמא שלו לאבא קריר? אמא חמימה. וואלה, נשמע שאם אנחנו ממש רוצים אפשר לסדר לו מישהי מהצ'אט. כאילו אמא של מישהו מהצ'אט. להופיע איתי בסרטונים. לתת בו, מה זה? לתת לו להשתמש בך בתוך גבר... מה אני קורא? לתת לו להשתמש בך בתוך גרב שפכים, כי אם לא הוא פשוט ילך כמו כולם. לי שיט, איזה עצוב זה, אחי, באמא שלי. נראה לי הדבר הכי עצוב שקראתי אי פעם בחיים שלי. הסטנדרטי ממש בשמיים, אני רואה. דובר צה"ל הודיע על מבצע, בוא, מה? דרייק יכניס את הזין שלו למנהרה בצפון. איזה דפוקים אתם, אחי, לי אוויר, וואי, צ'אט, אין לי חמצן, באמא שלי אין לי חמצן בדם, אני לא מצליח לדבר ולתפקד בלייב כמו בן אדם בגלל זה, בחיי. וואלה, נראה לי מבצע מטורף, אחי. תודה רבה סוויסי על הסאב ופינקו על הסאב, יא מלאכים, תודה רבה, מערכת זה רצח. בוא נצ'ט, אתם יודעים שבתכלס, איפה זה? יש עכשיו משהו שנקרא פרטנר פלוס, סבבה, יש פרטנר ויש פרטנר פלוס, פרטנר מקבל 50% רק. אבל אם אנחנו מגיעים לפרטנר פלוס, שזה 350 סאבים אינדיבידואליים, אני יכול להגיע לפרטנר פלוס, ואז אני מקבל 70%. אז וואלה, אם נגיע לזה אני מאוד מאוד אשמח, אפילו שלא נראה לי, אחי. כי כולם בישראל קמצנים, אחוז שעמות הכוסים שלכם.
ובעיקר בגלל שאני צריך לחזור לשדר כמו בן אדם, אחי, ולא רק פעם באיזה 18 יום. אבל גם נגיע לזה, אחי. וואלה, אני מאמין שאם אני באמת משקיע איזה 3 חודשים, אני יכול להגיע למספרים האלה, זה לא כזה קשה. אני אגיד לכם מה, אני בכלל לא מבקש סאבים, אחי, אין לי כזה סאב גול, או אם אני עושה סאב, אני דוחף אצבע לטוסיק, אחי, כל מיני דברים כאלה, אתם מבינים? מי שרוצה שיעשה סאב, מי שלא רוצה, וואלה, לא חייב, אחי. איזה כיף, אני אוהב להשתמש בפסיכולוגיה הזאת, כי אז זה עובד ואנשים עושים סאבים. מה אמרת? תגיד, אתה אוטיסט, אתה שומע מה אתה רושם לי? אין לי כוח אפילו להסביר לך כמה ההודעה שלך מטומטמת, תודה רבה על ה-200 ביץ, יא גבר. וואי, צ'אט, העין שלי לא מפסיקה להתעוות, אחי, באמא שלי, כאילו אני מרגיש מעוות כזה. צ'אט, שמעתם על טומד? יש פה מישהו שצפה בטומד? וואלה, יכול להגיד לכם שלפני איזה 4 שנים באמת הייתה תקופה שהייתי צופה בו מלא, אחי, בתקופה של האוברוואץ'. וואלה, ממש אהבתי לצפות בו. מי שלא יודע, הוא מת מאוברדוס לדעתי, הוא מת גם עם האוברוואץ' פתוח. שמו, זה קצת עצוב, אבל זה מצחיק, כי אני כאילו ידעתי על זה לפני, אני כאילו ידעתי שהיה לו כל מיני תסביכים עם קטינות, פדופיליה, הוא גם איים, לא יודע, לרצוח אנשים, דברים הזויים, כאילו, באמת. Umedeni's apartment overdosing while Overwatch Q keeps looking for matches on loop. איזה מוות עצוב באמא שלי, אחי. לא, אבל באמת, אז בתקופה הייתי צופה בו מלא, אחי. הוא אוטיסט, היום ההומור שלו לא כזה מצחיק, אבל ב-2019-2018, וואלה, הוא היה מצחיק, אחי. איפה אתם באוברוואץ', אחי? כולכם באייפ לנצח, אחי, בום, הטנק שלכם לא זז, אחי, אתם מקללים, אתם אימא שלו זונה, אתם יודעים, באוברוואץ' באים הכי הרבה אמוציות. אגב, אוברוואץ', אתם יודעים שאני רוצה לחזור לנסות לשחק את זה עם החבר'ה? אמרתי, היה אפדייט, לא יודע, אני מתגעגע לאוברוואץ' 2, אחי, זה היה כיף, זה אחלה משחק. וואי, הצ'אט לא טוב לי. לאט לאט צ'אט, אנחנו עכשיו חוזרים לעשות לייבים כל יום, ולאט לאט לאט אנחנו נעשה את הלייבים יותר ויותר ארוכים, וואלה, מבטיח לכם. יקיר, אתה היית צופה בטומד? רק עם שפוק ציבה? למה ככה? למה לפזר לי מלח על הפצעים, אחי? תודה רבה טווינקלי על הסאב, המלך, וסוויסי 10 על הסאב, ופינקו ואינון אליה, תודה רבה חבר'ה, אני מאוד מאוד מעריך את זה. נשמע כמו ילד שמן מהכיתה שלי שמשתעל. וואו, זה כאילו, יש לי דלקת ריאות, אחי, ואני לוקח אנטיביוטיקה, ואני לא מצליח לנשום כמו שצריך, ויש לי אחוזי חמצן מאוד נמוכים בדם. תודה רבה שהשווית אותי אליו. 18-year-old from Britain faces £100,000 because of a joke on Snapchat. Before the flight, the guy joked in chat with friends that as soon as they boarded... וואי, צ'אט כל כך כואב לי, אני לא יכול להסתכל על המחשב בלי שכואב לי בראש, אחי, באמא שלי, אני בקושי יכול לקרוא את זה. He would blow up the... מה? Before the flight, the guy joked in chat with friends that as soon as they boarded the flight, he would blow up the plane. Since the message was left over Wi-Fi at the airport, it was quickly intercepted by intelligence agencies after takeoff. Air Force fighter scrambles behind the plane. תחשבו שאתם סתם משוחחים עם חברים שלכם בוואטסאפ לפני טיסה, אומרים בצחוק, אני הולך להשמיט את המטוס הזה, לעשות 9-11 חדש, בום אחי, מטוסים אחי, עוקבים אחריכם, לוקחים אתכם למאסר ומחקר. איזה תסביך, אחי. למה אתה קורא הודעות רק של אוטיסטים? אין, זה כישרון, אחי, אתה רואה? למה קראתי את ההודעה שלך? סתם, יא גבר, יש לך בולבול ענק. שט, אתם ראיתם את עשור ה-AI? ככה זה היה לפני שנה. תמיד שאני חושב על סרטון AI של אז, אני תמיד חושב על הסרטון הזה, את וויל סמית אוכל ספגטי כמו איזה... תראו את זה עכשיו. אני הבנתי שכאילו זה מלא פיקסלים, וכאילו ה-AI יודע לעשות פרדיקט לאיך הפיקסל הבא יזוז, אתם מבינים? אבל צחוק אחי, וואלה זה מפחיד, אחוז שרמוט אחי. צ'אט, הסרטון שאתם רואים עכשיו זה ב-AI. זה old man in the bus station, stuck in a coke, משהו כזה אחי. וכאילו מצד אחד טכנולוגית זה מטורף, מצד שני לא יודע, צ'אט, אתם לא מרגישים ש...
כזה, זה חסר רגש, כאילו זה מרגיש מת כזה, לא יודע איך להסביר את זה, זה מרגיש מוזר אחי. כאילו אני יודע שהטכנולוגיה עוד רחוקה כדי שנשתמש בזה, אבל כאילו כמה דברים יכולים לעשות את זה. האם עכשיו אני יכול לקחת את ה-AI הזה ולכתוב על מישהו שהוא עושה משהו וליטרלי לגרום ל-AI לייצר סרטון של מישהו עושה משהו עם הפרצוף שלו, אבל זה לא הוא. כאילו אתם מבינים, זה יכול להיות מפחיד רצח אחי, אתה לא יכול להאמין למה אתה צופה יותר במסך. לי לא לרדת למטה בטוויטר, זה מסוכן אחי. זה עוד בסדר, אם אני אראה לכם עוד דברים זה יהיה מטורף. הנה זה אגב על טומד. I can finally say Tumed was a rapist and a pedophile over the past years. He tried to murder me multiple times for helping the police and detectives in multiple states to investigate a lot of horrible things he's done. קיצר, אתם מבינים, טומד הזה חולה נפש אחי. מה זה הפוקוס המזדיין הזה במצלמה? אפליקציה המסריחה הזאת, אני לא יודע למה אני משתמש בה עדיין אחי. השתמשתי בזה לאפקטים המסריחים בשקל 90, מאז זה עדיין האפליקציית מצלמה שלי, אלוהים. וואי, צ'אט, יש לי פיפוש אחוש שרמוטה. בלה אחי! מה זה, זה כזה של טנק? כאילו איך הם גם ממשיכים לשבת שם, לדבר, לראות, כאילו הכל בסדר אחי, זה לא עכשיו צריך להחליף פוזישן כמה שיותר מהר. לא יודע, לא של צבא, כן? זה פחד אלוהים אחי. אם אתה מקבל כזה אחד לראש אתה מת? Can't blame him. וואלה באמת לא יכול להאשים. שווארמה זה שווארמה אחי. זה בן זונה. מה זה השווארמה הזאת? זה נראה שווארמה ברפיח אחי, באמא שלי, איזה גועל נפש. איזה חמוד. שיגיד תודה לאל שזה רק הגור אחי. אם האמא הייתה שומעת את זה לא היה לו ראש אחי. משהו צחוק זה כן טוב משהו, זה בתכלס אם אתה רואה דוב בא לתקוף אותך אתה כן צריך לעשות כמה שיותר קולות וצעקות, אבל לפחות לעשות את זה מאיים אחי. הדוב בעצמו עזב כי הוא חשב שאתה חולה נפש. Made 20k in 3 hours is a live e-girl gamer, here's how boys. שאתם רוצים כסף קל? אל תאמינו לשום דבר שאתם רואים באינטרנט, הכל מזויף, הכל מזויף, הכל. גם אני מזויף. הוא מוריד את המסכת גומי אחי. בום אני אסבר אחי. כמה תסביכים אתם אוכלים על החיים? תגידו מה עם אסבר? המחיר של קניות בישראל 2024 מזעזע. מי מזמין מהוולט יא בת זונה? בוולט אתה קונה 3 חלב אחי, זה יוצא לך כמו משכנתה. 400 שקל על מה? דומסי אותי. צחוק אחי, נשבע צעצועי מין אחי בוולט מטורפים אחי. רק אומר. דילדו חייב להיות מוצר במחיר מפוקח. איזה אבל, what the fuck אחי, בדרך כלל כאילו יש חנויות סקס בוולט, איזה מה, הוולט מרקט מוכר גם ויברטורים וגם מוצרים רגילים? איזה מוזר זה אחי, איזה מוזר זה לעובד שאורז את זה.
היום אני הולך לתת לכם 4 טיפים שעזרו לי להתמודד עם החיים לצד מלחמה. אחי, מי נתנו להצג את 105 הבן אדם עם החבר המטומטם שלו ביחד, לא משדלים, אבל גורמים לצופים הקטינים שלהם להיכנס לאתרים שבו יש מלא פדופילים שמראים את הבולבול שלהם כדי לעונן על קטינים באינטרנט ברשת, ואתם בכוונה גורמים להם לבוא לשם רק כדי שיהיה לכם קצת תוכן ללייב שלכם. וואו, איך אתם מגינים עליכם ועל הקהל שלכם. כל הכבוד 105, תמשיכו להגן על הילדים שלנו. צריכים להמציא שם לקולקציית בגדים של פרימור. מה זה? קולקציית עבודות שירות, אחי, באמא שלי. תגידו, מה עם החולת נפש הזאת? זה לא אמיתי, נכון? מה לי, איזה אחד שרשם לי בפרטים, מאור, זה לא בסדר שאתה יורד עליה? מה אם באמת יש לה טיקים? אין מצב הכדור פינג פונג הזה אמיתי, אחי, אין מצב הטיקים האלה אמיתיים. כן, אני עושה את זה בשביל כסף לביטוח לאומי ולא לעבוד יום אחד בחיים שלה. אני אגיד לכם, הקטע שלה למשוך את זה כזה הרבה זמן, אתה צריך להיות חולה נפש. מגיע למענק רק על זה שהיא מנסה ככה, אחי. לא על הטיקים שלה, היא צריכה בעצמה להגיד שהיא חולת נפש. סליחה צ'אט. זה כזה לא יפה, כאילו אני יודע שיש אנשים עם טיקים וזו מחלה והכל בסדר, אוהב את כולם, אבל היא מלא, איזה אוטיסטי זאת, היא עושה כזה שם רע לאנשים עם טיקים, אחי, באמת, אני מצטער בשבילכם. יש פה אנשים עם טיקים? או אנשים שפעם היה להם טיקים? לא, עושים לי בוטים, מי זה האוטיסט הזה? תודה רבה ספיריט רז על הסבי המלך, מערכת זה רצח. וואי צ'אט, אני לא צוחק, אני מדבר על טיקים ואני מרגיש את העין שלי מפרקסת, אחי. מה אין בוטים? אני רואה אנשים עושים בוטים, יא בן זונה, אין בוטים, זה לא בוטים? וואי צ'אט, מי זוכר את התמונה הזאת? איזה תמונה ישנה. למה אני שומע את השיעולים שלי ברקע? אור יהודה, יאיר של מתים. איך סחי תשלם לי, אני לא אוכל בפיצה סטורי, באמא שלי איזה פיצה מגעילה. מה עדיף? אני לא צורק צ'אט, עזבו את הפיצה סטורי, לכו תיקחו את ה-25 שקל, קנו פיצה מעדנות בסופר אחי, תכינו בתנור אחי, בטוסטר אובן יצא יותר טעים. תנו לפיצה סטורי, ואני מכין לכם מבצע מטורף. פיצה בשקל. מה זה פיצה בשקל אחי? אתה מביא את הקרטון והגבינה מהבית. זטים של בית שחי. איפה בעל הבית? כן? עשה לי 2 מגשים יא ליצן בכלל. טוב חברים, אז בשבוע הבא ביום... מה ראיתי את כל זה באמא שלי? הפתגם היומי. לא יכול באמת שאני כאילו מנסה לא לדבר על הבן אדם הזה, אבל כל פעם אתם שולחים לי דברים אחי, הבן אדם חושב הוא ג'ינקסי. הפתגם היומי. כזה לוזר אחי, באמת, תהיה מקורי פעם אחת, כל התוכניות שלך ביוטיוב, כל ההומור שלך, כל הבדיחות, כל הטיקטוקים, זה הכל העתקה אחי, החתיכת קריזמה של חילזון במלח, תעשה כבר משהו מצחיק אחי ומקורי פעם אחת בחיים שלך. איך זה הבן אדם שמוביל את הסטרימינג ביוטיוב בישראל אחי? כל הילדים האלה מתים למצוץ לו את הזין בשביל מה אחי? פשוט חיקוי וליצן אחי, זה משהו, באמא שלי. תשמעו, אני לא כזה אוהב את ג'ינקסי, אני לא צופה בהם, אבל כאילו אפילו אני יכול לזהות שהבן אדם פשוט מחכה אחד לאחד סטרימרים אחרים אחי. אין בהם להעתיק, לפחות תיקח את זה לאיזה משהו של עצמך, תביא לזה איזה
משהו מהאישיות שלך, כאילו באמת כזה אפס, אחי. אלוהים, כל הסטרימרים בארץ כאלה אני באמת, אני עושה כמו רונן ג'יג'י, אחי, אבל חלאס, אחי. לא יכול כבר לראות את זה, תפסיקו לשלוח לי דברים של האוטיסט הזה. זה גם לא מצחיק, אחי, שלחת לי את זה, כאילו זה היה מצחיק או משהו. אתה עושה לי דיכאון, אחי, ודיפרסיה, אחי. يعطيكم ألف عافية الجميع. יום אחד בא לו להיות קאי סנאט, יום אחד בא לו להיות אדין רוס, יום אחד בא לו להיות איזה לוזר אחר שהוא ראה בטיקטוק. איזה חוש חש הבלש הזה. תגידו, צ'אט, אתם אוהבים את הסטייל הזה של הבגדים? حبينا نعلمكم إنه كل الساعات מרגיש שזה יותר מדי בלשי כזה, נכון? محل 800 شيكل. تشكيلة كتير كبيرة. كل الساعات كل الهدايا نشتريها بس من جوفاني. Chicago becomes largest city in the US to pass ceasefire resolution. מדברים על מה שקורה בעזה? בישראל? מה אכפת לי מה אומרים בשיקגו, אחי? חושבים שזה מזיז לנו את הביצה, אחי? עיריית פתח תקווה מכריזה על הפסקת אש בין רוסיה לאוקראינה. בום, אחי, הצלנו את אוקראינה, אחי. פוטין מת. They need to be more focused on passing a ceasefire in Chicago. And what they passed this ceasefire. כאלה חיים בבועה והעולם המזדיין שלהם באמת. זה מעביר להם את הזמן, אחי, ומכניס להם כסף. הנה, אני נמצאת בזוגיות עם אהוב ליבי, והדבר הכי טוב שקרה לי כי כל העולם לא קרס, שגילו לי פסורי. מה יפתה מפסוריאזיס, אחי? כאילו היא גרושה עם 2 ילדים, אחי. מה איזה פסוריאזיס? זה גם לא מדבק, יש את זה ליטרלי ל-50% מהאנשים בעולם לדעתי. לי יש גם פסוריאזיס, אז מה? מה זה, מה, אתם חושבים שקשה למצוא זוגיות אם אתה אומר שיש לך פסוריאזיס? כאילו זה תקן, אחי, בדייטינג, אחי, וזוגיות. לא ציפיתי לזה. פסוריאזיס זה מחלת עור מולדת, זה שהעור טיפה מתקלף, אחי. וואו, ביג פאקינג דיל, יש לי הרפס. לא, אין לי. הבנתם מה ניסיתי לעשות, כאילו אנשים עם איידס והרפס מוצאים זוגיות, אז מה זה פסוריאזיס? כאילו מצורעת. ראית את הסטרימר אוורדס? לא. האמת שלא כזה הסתכלתי על סטרימינג בזמן האחרון. הגוט. מי החולדה אולי של היוטיוב, הליצן הזה, גם כן הגל כהן הזה. זה עובר אצלם בגנים האוטיזם שלהם והנכות השכלית, נכון? הוא בן דוד של דה כהן. איזה גוט, אחי? גוט של מה אתה בדיוק? מישהו פה חושב שגל כהן הוא היה הגוט של היוטיוב? אנחנו מזל לי, ברור שאנחנו רוקדים מדהים. אנחנו מזל לי, ברור שאנחנו מכורים לג'אנק פוד. אנחנו מזל לי. בוא פשוט נזרוק מלא עובדות כלליות לרקע ואז נגיד שככה המזל, אחי, ואז כולם ממש יתלהבו מזה ויביאו לנו את הכסף שלנו. זה סקאם פירמידה. אסטרולוגיה זה סקאם פירמידה. זה בולשיט, אחי, זה לא אמיתי. מבנה הכוכבים תמיד משתנה. אם אתה נולדת באיזה חודש מסוים, זה לא אומר שאתה דווקא תתנהג בצורה כזאת או אחרת. זה בולשיט, אחי, זה לא באמת אמיתי. זה סקאם פירמידה כדי שאנשים בזבזו על זה כסף. אבל אם אתם מאמינים בזה וזה עושה אתכם מאושרים, וואלה, שיהיה לכם בכיף. אנחנו לא אוהבים שמבזבזים לנו את הזמן. אנחנו מזל לי. אנחנו מכורים לטיילור סוויפט. סליחה צ'אט. Video is unavailable in your region. מה זה, אחי? מישהו מפאקינג סודן שולח לי סרטונים. חומה סינית, מי התמגן? תגידו, הסינים בנו את החומה כדי להגן מהמונגולים? לא, למה הסינים בחו... וואו, צ'אט.
רוצים נעשה טריוויה של בטר קול סול? וואי, בדוק, אבל הוא ישאל פה שאלות מעצבנות ואני לא יודע שום תשובה, אחי, ואני רוצה להתאבד. Better call Saul for 5. What is Jimmy's middle name? מה השם של יש לג'ימי שם אמצעי? אל תכתבו לי בצ'אט. מה השם האמצעי של ג'ימי? לא יודע. מגיל? מה? מגיל זה הפאקינג שם משפחה יא אוטיסטים! זר, על הזין, זה השאלה של $5. I don't know. Alright, the answer we were looking for was Morgan. Better. מה? נשבע שאני לא זוכר את זה. האם אי פעם בסדרה בכלל קראו לג'ימי מורגן? איך אני לא זוכר את זה בכלל. Call Saul for $5. What was Howard's nickname for Jimmy? לא, סליפין ג'ימי זה הכינוי של אח שלו. איך האוורד קנה? איך הוא קרא לו? אני לא זוכר, אחי, זה עומד לי על קצה הלשון, אני מרגיש אחד האוטיסטים. שב, זה לא פייר, סיימתי את הסדרה הזאת לפני איזה 2 אחי, מה אני זוכר בכלל מהחיים שלי? אני לא זוכר מה אכלתי אתמול. ג'ימי אסל? רק הוא בדוק, לפחות שאלה אחת אני אענה כמו שצריך. I don't know. The answer we were looking for was Charlie Hustle. Better call Saul for צ'רלי אסל. Chuck had a name for his condition. איך הוא קרא? סופר הייפר סנסיטיב מגנטיק דיסורדר, משהו כזה. What was the name? Electromagnetic hypersensitivity. סמק, אחי, קרוב. $20 in your pocket, let's go. Thank you so much for playing. Have a wonderful day. Better call Saul for 20. Lalo went by a different name while in jail. חורכה דה גוזמן, זה אני זוכר, יא בני זונות, דווקא בשאלה הכי קשה אני הצלחתי. What was the full name? לא, חורכה דה גוזמן, זה היה השם שלו, האוטיסטים. I remember, but I forgot. All right, the answer we were looking for was Jorge de Guzman. Thank you so much for playing, man. Have a wonderful day. מי לא שמח עליי? בדוק כולכם, לא שמחתם עליי, צחקתם עליי, ועכשיו זיינתי אתכם. אוי, תודה רבה על הגיפט. צ'רנוביל. וואלה, אתה יודע שצ'רנוביל זה הסדרת טלוויזיה כנראה הכי מטורפת שאי פעם קיימת במדיה, אחי. זה ובטר קול סול. תודה רבה על הגיפט, אני מאוד מעריך את זה. לא רואה את זה בהתראות מסיבה מסוימת, אבל תודה רבה. מה אתה חושב על הסטרימר קייסטור? לא יודע, לא כזה צופה בהם. בואו, בג'ינקסי אני פחות מתחבר לסוג של התוכן שלהם. אבל יכול להעריך, אחי. זה נחמד לראות סטרימרים חדשים מצליחים. וואי, צ'אט, כואב לי. טוב, צ'אטוס. וואלה, את האמת רציתי לעשות את הלייב הזה קצת יותר ארוך, אבל אני מרגיש לא טוב. אז אני חושב שנעצור את זה כאן. מחר אני גם אעלה לסטרים, אני אעלה לסטרים הרבה יותר מוקדם, אני פשוט רציתי לעלות לסטרים, לספר לכם מה קרה יותר, כזה יותר להתעדכן, אבל רק רציתי לעדכן אתכם שאני בסדר ושאני חי. סורי שהסטרים כזה קצר. מחר אנחנו נעלה ללייב סטרימים כזה ב3-4, ננסה לחזור לאיזה שגרה, לאיזה לוז. וזהו, לאט לאט, אני רוצה ממש לשחק את התקן, אז נראה לי לייב הבא אנחנו נתחיל את התקן כבר, אני רוצה להתחיל את הסיפור ואז נעבור אולי גם לרנקט. זה אמור להיות מעניין אחי ומצחיק, אז באמת תודה רבה לכל מי שהיה פה צ'אט, אוהב אתכם. תשמרו על עצמכם, סורי שהיה כזה קצר. אני פשוט מרגיש שאני לא יכול לדבר אחי, כאילו אחוזי חמצן בדם שלי יורדים אחי בחיי, והזיעה הקרה הזאת מהאנטיביוטיקה הורגת אותי אחי. כאילו אני לא מצליח לתפקד בלייב כמו שאני רוצה, אתם מבינים? אבל מקווה שנהנתם, אני יודע שהלייב הזה היה חצי קלאץ' קצת, אבל לאט לאט אנחנו נחזור לעניינים אחי, באמא שלי אני לא יודע לדבר. אז תודה רבה לכל מי שהיה פה, לכל מי שתומך, לכל מי שתרם, לכל מי שתמיד אוהב לצפות בי ותומך בי בדרך כזאת או אחרת. אם אתם רוצים תעקבו אחרי באינסטגרם ובדיסקורד, אני תמיד מעדכן מתי אני עולה שם לסטרימים. וזהו, לאט לאט, אני לא יודע לדבר אחי באמא שלי. לאט לאט אנחנו נחזור לעניינים, אני צריך את הזמן שלי, תנו לי את הכמה ימים הקרובים אחי, ולאט לאט נחזור לעצמנו. כוס אמא שלי, אני לא יודע לדבר אחי. וזהו, צ'אט, באמת אוהב אתכם, שמרו על עצמכם, אנחנו נתראה בפעם הבאה. תודה רבה לכל מי שהיה פה. סורי שאני ככה, שוב, באמת תנו לי את היום-יומיים, מבטיח לכם, חוזר לעצמי, הכל טוב אחי. וזהו, צ'אט, שמרו על עצמכם, גם יש לי עוד יומיים לאנטיביוטיקה המזדיינת הזאת.
קיצר, הצ'אט אוהב אתכם, באמת שמרו על עצמכם, לא משנה איפה אתם. תודה רבה שאתם תמיד צופים בי, אני מאוד מעריך את זה. וזהו צ'אט, נתראה בפעם הבאה. ביי ביי. תגידו איך המיקרופון, סבבה? יותר טוב מהקודם? אני מתחיל ללמוד לאהוב אותו, אחי, הוא קטן, קומפקטי ונחמד. יאללה ביי, צ'אט, אוהב אתכם, נתראה מחר. ביי ביי.